אני כמובן לא ביקשתי כיזוז מהקואליציה, וגם לא ביקשתי מיוסי יונה להגיע ולהפר את השבעה, זה כמובן לא משהו שאנחנו עושים, אנחנו קיבלנו את המצב הזה. אתה יודע מה, אני חייב להגיד לך, אני מאמין באלוהים, ואני חושב שפשוט אלוהים לא רוצה את החוק הזה. ואני חושב שהחוק הזה, אני אומר לך, לא סתם הדברים האלה קורים, ובאמת, תבינו את הרמז, שהחוק הזה הוא פשוט חוק מיותר שפוגע בחברה הישראלית. חבל שלא נמצא איתנו הרב פרץ ואחרים, הרי אני זוכר מה אמרו על החשבונות שמיים, אבל מסתבר שיואל חסון... זה פשוט לא יאמן. הרי הרב פרץ וזה אמר לו מזמן מי ישמע, שהרעידות אדמה בגלל ההומואים, וזה בגלל הזה, והפה זה, וכולם אמרו את הדברים האלה. אבל ליואל חסון מותר, אבל אני חייב להגיד לך משהו, יש פה משהו מדהים. ראש הממשלה בעצמו אומר, עובר חוק שלא יחפו אותו, או שלא יהיה הבדל. אתה מבין באיזה מדינה אנחנו חיים שראש הממשלה עצמו מודה בזה? ואני רוצה לומר... פעם ראשונה ביום? לא, בדיוק. ואני רוצה לומר עוד משהו. מי אומר שהוא צודק על החוק הזה? מה יקרה אם בסוף כן יסגרו? והעיריות יגידו, לא, אנחנו לא הולכים נגד משרד הפנים. תן לי להוסיף על ההשפעות. מה יקרה אז? החוק הזה, תקשיב טוב מאוד, הפרסום של הקלטת יעלה לכם מנדט וחצי, החוק הזה עלול להוריד אותם. תן להוסיף ולהשוות ולהוסיף. לצערי הרב, ממשלת ישראל מתעסקת בשטויות, גם בחוק עונש המוות, שלא יקרה איתו כלום, שנועד לעזור לליברמן, והחוק הזה שנועד לעזור לדרי, וגם לא יהיה כלום, כי הצופים צריכים להבין. החוק הזה לא מאפשר לשר הפנים לסגור באמת חנויות. הוא מאפשר לא לאשר אחרי שעיריות יחליטו על זה. כלומר, בפועל לא ישתנה כלום. ישראבלוף! ממשלת ישראל, אתה יודע למה? תתחילו לפעול, לעשות דברים שמעניינים את הציבור. אי אפשר לגעת בבגץ בגלל כחלון. לפחות אולי... אז מה, אנחנו משחקים בנדמה לי? א', זה פעם ראשונה שמשחקים בנדמה לי במדינת ישראל. האמת שלו. ענבל. החוק... בעצם אומר ששר הרווחה, נכון? זה... שר פנים. לא. שהוא איש כל... לא, אוקיי. תגיד לי, הרי בסך הכל מי שאחראי לחוק המרכולים, בעיניי, זו התקשורת החרדית. היא הפעילה כאן לחץ. נכון. כולם היו יכולים לחיות עם הסטטוס קוו. נכון. השאלה היא, אחרי שזה יעבור, ופה אני כן מסכימה עם ראש הממשלה, שהוא לא ישנה את המצב, בדיוק כמו שזה. רוצה לשמור על הממשלה. בסדר, במובן. תקשיב, הוא חתום על הסכמים קואליציוניים. אל תבוא בדרישות לחברות הקואליציוניות אם אתה לא עומד ולא מכבד, וזה בסדר גמור. העניין הוא, מה אם מחר תחליט התקשורת החרדית שהיא רוצה להעמיד את זה במבחן המציאות, ולדחוק את שר הפנים לפינה כדי שיבטל איזשהו חוק עזר, דוגמה בחולון עירי. אז יאיר לפיד ירוויח עוד 3 מנדטים. שמע, אני כן רוצה להתייחס למה שיואל חסון אמר. כן. ואני רוצה אפילו, את נתת פה חשיפה אישית, אני אתן חשיפה אישית. עבדתי בבחירות, בקמפיין של הבית היהודי, יש הרבה דברים שעשיתי ואני מתבייש בהם. אחד מהם ביקשו מאיתנו להוציא איזה מם על יואל חסון, אז ביקשו ממני לעשות את זה, אז שמנו אותו בתוך פיטה עם הראש שלו, והפצנו כלום בפיטה. כן, אני אומר, דיבר הרבה על אלוהים, יואל חסון, אולי הסיבה להיות אתאיסט.